בסייעת הנשמע המשיכים, אילכס בריקס אמוזן, אילכס זימון, שימי סימון קצ"ה, חבורויס שאויכלם בארבע מקויימס מדינום ובו הגיע מסעיפים. סעיף א', שתי חבורויס שאויכלם לזבאייס איכלם עוד, כאן חבורה, כאן חבורה, זה על שולחן אחד, זה על שולחן אחד, יש בכל חבורה שלוש או חמש, רוצים לעשות ביחד זימון של הלקנו, או שיש אה, שתיים כאן ואחד כאן, וזה מחלוקס הקופונים, שתי חבורות שאוכלות בבית אחד או בשני בתים. הם רוצים להצטרף לזימון, אז בזה יש שתי אופנים איך לצרף אותם. אופן ראשון, אם מקצוע רואים אלו אס אלו, מצטער אופס לזימון. אפילו שכל אחד אוכל לשולחן בפני עצמו. אז אין חיוב של זימון, אומר המשתברו, אם ירצו, יכולים להצטרף ולהוציא אחד את כולם בבריקסם אוזן. ואם לאו, אין המצטרפוס אם לא רואים אלו את אלו. אפילו כשבבית אחד, ואפילו נכנסו מתחילה על דעת להצטרף יחד. אם הם רואים אלו את אלו דרך מחיצת זכוכית, המובא כאן, שהפסח הדביר הסתפק מזה, והוא נשאר למעשה שנחשב כראייה, הכפחיים, הוא מסתפק, ולכן הוא אומר שלזימון בשלוש אפשר לצרף. אם יש כאן שתיים וכאן אחד, או שיש כאן שתיים ושתיים, או שיש כאן שלוש, ושלוש ורוצים לעשות ביחד זימון. אבל לזימון בעשור, או שיש כאן חמש וכאן חמש רוצים לזמן ביחד בעשור, או שיש בה באסקורס השם, המספק לא יעשו כך. אם רואים אלו את אלו באמצעות מראה, זה ברור שלא נקרא ראייה. אם הם רואים דרך נקבים המחיצה, אז רב חיים פלאג'י מסתפק בזה. הבוצ'אצ'ר כותב שהיא המחיצה הקבועה, שיכולה לעמוד ברוח מצויה, הם לא מצטרפים. אפילו אם על ידי נדנוד הרוח יראו אלו את אלו כמה שכעת הם לא רואים. וכך פוסק הכף החיים והגריף פישר. עוד כותב היש לבוא עם בוצ'אצ' שאין צורך שבני החברות יראו בפועל אלו את אלו. אלא די במה שהם יכולים לראות, לפיכך. אף אם אינם רואים אלו את אלו במקום ישיבתם, אלא על ידי הטיית הראש, הר כמו כן, בכל אופן שבו רואים מצטרפים, אף עברים מצטרפים. אופן שני, אומר המחבר, ואם יש שם משחקות יש להם, יש מלצר אחד שמשמץ את שניהם, אפילו שלא אוכל איתם בכלל, הוא מצרפו, הם יכולים לזמן ביחד, אפילו הם בשני בתים נפרדים, והם לא רואים אלו את אלו. השנה לוחס מוסיף שאוהדים חבור אחת בתוך הבית, וחבור אחת נמצאת בחוץ הבית. וכותב האיש למרום מבוצ'אט ששמש, זה אפילו אם לא הוא מגיש את מחלה הסעודה, אלא הוא מגיש את הדברים ההכרחיים. מלח לאמו הצי סכין, קויסט לברוכה, הוא גם מצרף אותם. מצדד עוד האיש לבוא עם בוצ'ת, שגם אישה או קודם שהגיעה לחינוך, אפילו שהם עצמם לא מצטרפים לזימון, אבל הם יכולים לשמש כשמש שמצרף את שטח הבורס, בבניין שלו עם ישר בצורך איום העניין. אומר המחאה, מתי זה מועיל, הוא כגון שנכנסו מתחילה על דעת להצטרף יחד. רק אז הם מועיל. עד מסתימה סמכה במשמע, שאפילו בבית אחד ורואים זה את זה, לא מצטרפים, אין הם כן נכנסו מתחילה על דעת זה? ולפי סברה זו, מובא כאן על שולחנו אחריו, שאם חבור הראשונה נכנסה לא על דעת להצטרף, וחבור השנייה נכנסה על דעת להצטרף, זה גם לא מועיל. אבל אומר המשתמש הרבה האחוריונים כתבו, וכך נוקט הגרו, שבבית אחד לא צריך כלל שייכנסו מתחילה על דעת זה, וכל שרואים זה את זה בלכוד, או אפילו לא רואים זה את זה, ויש שמש מה שבין שני החבורס, אז מה שבית אחד זה מספיק לצירוף. מוסיף המחבל, יש מישהו שאמר שאם רשוס או רבים מפסקת בין שני הבתים, אין הם מצטרפים משום עניין, אפילו רואים, אפילו יש שמש. מש. אומר התז, לאו דווקא איך שהוא סורבים רכב תזיין עמוס, הוא יודע שיש שביל יחיד שמפסיק בין שתי הבתים, אבל ייתכן שדווקא אם הוא קבוע גם, עמו את הקשבים. סעיף איז, אוכלו מקצוצון בבייס ומקצוצון חוץ הבייס. אם המבורך דהיין מזמן יושב על מפתן הבייס, והוא רואה אילו ואת אילו, הוא מצרפון. כי זה מקצוצון רואים זה זה, שאפשר לצרף אותם. עד כאן הדף היומי.